תלמידים, לרבנים. חוברת הזאת, שומעים? ככה, יותר טוב? נוריד את זה. טוב, החוברת הזאת קוראים לה סמוכים לעד. עוסקת בסדר ומבנה בנאום המצוות. מה זה נאום המצוות? ספר דברים מתחלק לחמש חטיבות, כאשר החטיבה המרכזית ביניהם היא נאום המצוות, שמונה בערך 20 פרקים, מפרק ה' עד פרק ו'. איך הגענו לחוברת הזאת? החוברת הזאת צמחה מתוך סדרת שיעורים שהעביר לנו הרב שרלו בספר דברים. בין היתר הוא פרס לנו את שיטתו של הרב יואל בן נון, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, בדבר הסדר והמבנה של נאום המצוות. מה מדובר? נאום המצוות, הרב יואל בן נון קרא אותו כחלק של התפרטות של עשרת הדיברות. למשל, הגוש המצוות הראשון מדבר על הדיבר ועד אנוכי השם לוקח אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, ועל הדיבר לא הולך אלוהים אחרים על פניי. איך זה מתבטא? זה מתבטא במצוות של זכירת השם, של אהבת השם, של האיסור לשכוח את השם. הדברים האלה, האהבה יכולה להיווצר כתוצאה מכך שנזכור שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. הדיבר הבא, וזה עוד מסתדר בהמשך, נגיד את זה בקצרה, אבל רוצה לפרט את כל הדיברות. הגוש הבא עוסק במקום, בדינים של המקום שיבחר השם. הדינים של המקום שיבחר השם הם בעצם מפרטים את הדיבר לא תישא את השם לוקח על השווא. איך בדיוק הדברים קשורים? הדיבר לא תישא השם לוקח על השווא לא מתבטא רק באופן המילולי של העניין, לא רק באופן שנשיאת השם לשווא, אלא גם כאשר בונים מזבחות שלא על פי רשות של השם, שלא במקום אשר יבחר השם, בעצם נושאים את שם השם לשווא. ולכן זה בא, העיסוק במקום אשר יבחר השם בא לפרט את הדיבר לא תישא השם לוקח על השווא. הדיבר הבא, שמור את יום השבת לקודשו, מתפרט בדיני שלושת הרגלים. יש סמיכות עניינית בין שלושת הרגלים, גם בפרשה שמופיעה בכי תישא וגם בפרשה שמופיעים בשופטים, לא בשופטים, סליחה, בשני מקומות בספר שמות, בשניהם יש אזכור של שלושת הרגלים יחד עם שבת, דבר שמלמד סמיכות עניינית ביניהם. בנוסף, גם טעם שמירת שבת מנומק כזכר ליציאת מצרים, מה גם שטעם שלושת הרגלים מנומק באותו טעם כזכר ליציאת מצרים, דבר מלמד שוב על שיתוף ועל שיתוף עניין ביניהם. הדיבר הבא זה ממשיך מאוד באותו עניין, עוסק בדיני מלחמה ושפיכות דמים, שזה כאמור פשוט הפירוט שהדיבר לא תרצח. הדיבר הנוסף, זה לא תינף, עוסק בפרשיות שעוסקות בקדושת המשפחה, כמו משת מוציא שם רע, נערה מורסה ואונס נערה וכל הפרטים הקשורים לכך. והדיבר האחרון עוסק בלא תגנוב, שזה בעצם דיני ממונות, למשל דיני ריבית, יחסי עובד ומעביד, כמו לא תבוא קמת רעיך וכדומה. עכשיו לכאורה השיטה הזאת מאוד יפה, כן, היא עושה סדר בכל הגושי מצוות הגדולים האלה, בתוך הנאום, בעצם הנאום הגדול ביותר שיש בתורה, על הנאום ועל החוקים, אבל בכל זאת, מי שמעיין יראה שהמלאכה לא תמה בסדר הזה. יש הרבה חריגות, יש הרבה דברים שלא מסתדרים עם השיטה הזאת של עשרת הדיברות. למשל, אתן לכם דוגמה, פרשת כי אחרית, פרק י"ב, לקראת פרק י"ג, מדובר שם על פרשה שעוסקת בין היתר בדין של נביא לעבודה זרה, בין דין של עיר הנידחת, דברים שקשורים לעבודה זרה באופן מובהק. וזה למרות שלפני כן כבר דנו כבר בנושא של עבודה זרה ועברו לדון בדינים של המקום אשר יבחר השם, שהם פירוט של הדיבר לא תישא. אז מה קרה שהתורה, שמשה בעצם, תלוי איך אנחנו מבינים את המגמה הזאת, משה בחר לעסוק דווקא בדינים האלה של הנביא של עבודה זרה ועיר הנידחת, אחרי שהוא כבר סיים לעסוק את התחום של עבודה זרה שכלול בדיבר אנוכי השם לקחה ולא ילך אלוהים לכם פני, ששם הוא גם דיבר על מצוות קשורות לעבודה זרה. דוגמה אחרת זה למשל, זה דוגמה מובהקת שכל פרשן אמור להסביר אותה, אפילו אם לא הולך בשיטה של עשרת הדיברות, זה בדיבר כבד, שדילגתי עליו, לא אמרתם לי, ישנים, דיבר כבד את אביך ואת אמך, כן? הדיבר כבד את אביך ואת אמך, אני חוזר קצת אחורה, אני אסביר את הדיבר הזה שדילגנו עליו. זה עוסק בבעלי האוטוריטות בעם, בעצם הכהנים, הנביאים והשופטים. הם בעצם בעלי האוטוריטות, כמו שהאב, כן, אנחנו לומדים גם על היחס המקראי של האב לבנו באותה תקופה,
לבנו וכן האם לביתה וכן האם לבנה, וככה זה גם מפרט את בעלי האוטוריטות, בעלי הסמכויות בעם שהם הכהנים והשופטים. אז מה מופיע שם? איך אנחנו הגענו לזה? בגלל ששם יש שם חריגה, יש שם דינים של אשרה, יש שם דינים של איסור הקמת אשרה, איסור הקמת איסור לדעת אשרה בבית השם, איסור הקמת מצבה ואיסור הקמת בעלי מומים על המזבח, שזה נמצא בדיוק בין הדיון של פרשת שוחד, שאיסור לקחת שוחד, לבין הדיון של חובת השופטים להרוג את מי שעובד עבודה זרה, שבעצם זה קשור ממש לשופטים. אז מה המקום הזה? מה זה עושה שם? שלא לדבר על המצוות של הדיברות כמו לא תענה ולא תחמוד, שבכלל לא מקבלות התייחסות לפי השיטה הזאת. אז הרב שרלו הציע לנו קבוצת תלמידים בהנחייתי ללכת ולקחת את הפרויקט הזה ולעשות, לפתור את בעיית החריגים. המוטו שהרב שרלו הלך לאורו, וזה מהתפיסה שגם הובילה אותנו, שלמרות שיש חריגים זה לא אומר דבר על השיטה עצמה. השיטה עצמה היא שיטה נכונה, היא מוכחת מהרבה גושי מצוות כפי שהראינו בקצרה לפני כן, ואת החריגים צריך להסביר כל אחד לפי מקומו הוא. ובחוברת הזאת אנחנו מספר תלמידים מהישיבה, לקחנו על עצמנו, כל אחד לקח לו נושא אחר והסביר את החריגות ואת הסיבה שהיא שובצה במקום שהיא. אחר כך שיתפנו פעולה עם הרב יואל בן נון, יצרנו קשר איתו, והרב יואל בן נון פרס את משנתו השלמה בנושא הזה. יש לו שיטה שמסבירה, התבדלתי לשיטתו השלמה, שבעצם מסבירה גם את החריגים במקרה הזה, ושיבצנו את ההערות שלו בחוברת הזאת. עכשיו אני ממליץ לכל מי שמעניין אותו סדר ומבנה, שכל מי שהדבר הזה קרוב לליבו, לעיין בחוברת הזאת, כי החוברת הזאת יכולה גם להעיר לא רק דברים שמופיעים באופן מילולי, באופן מפורש במקרא, אלא גם אופנים שהתורה מביעה את עצמה בסדר, במבנה, בצורה ספרותית של המקרא, ויכולה ללמד על רעיונות מאוד גדולים.